פרשת הזריעה. אנחנו הולכים ללמוד את היסוד השבועי. נראה בפרשה היסוד מופיע בספר, נדמה לי שזה בעמוד 224. כיצד נבחן מיהו רב גדול? על פי שתי הסתכלויות על לימוד התורה. אז היסוד הוא בחירת רב. ישנן בית הסתכלויות על לימוד התורה. הסתכלות ראשונה, הסתכלות פרטנית. דהיינו, לחטט בכל פרט שבתורה כדי לדעת את מרב הפרטים, עד כדי שכל מי שהצליח לחקור יותר פרטים בתורה והצליח לדעת יותר חומר לימודי נחשב לחכם. לפי זה ייבחן רב גדול, לפי עוצמת ידיעותיו. הסתכלות שנייה, כפי שמביא לנו הזוהר במספר מקומות, למשל בויקרא ובסולם עוד ש"מ ב', התורה מלמדת אותנו דרכי המלך הקדוש כדי שנדע ללכת אחריו, כמו שנאמר אחרי השם תלכו. הסתכלות זו מציבה כמטרה את ההליכה אחר השם. גם את הלימוד מדגישה הדרך הזאת כאמצעי להידבק בהשם. לכן ההסתכלות הזו, על פי ההסתכלות הזו, רב גדול ייבחן הן ברוחב ידיעותיו, בקשר בין התורה לנפשו של האדם, והן בעומק ידיעת הקשר, הפרט המסוים לתוך מהווייו הפנימיים ביותר של האדם. אז כל השאלה היא מה המטרה, ולפי המטרה כך אפשר ללמוד את התורה. התורה נותנת לנו גם המון ידיעות, המון פרטים, כמו שאנשים אוהבים להסתכל על התורה ולומר, מהתורה אפשר ללמוד הכל. אפשר ללמוד אסטרונומיה ורפואה ודרכי החיים וסוציולוגיה וכן הלאה. אפשר הכל ללמוד מהתורה, וכל שכן מהגמרא, שהיא יותר מפורטת ואפשר ללמוד ממנה הרבה מאוד דברים. אפילו פתרון חלומות ודברים מיסטיים גם אפשר ללמוד מהתורה ומהגמרא וגם מהקבלה. אבל השאלה היא אם החומר הלימודי הוא העניין או שלא העניין. אנחנו מעדיפים לראות שהמטרה, כפי שהורו לנו חז"ל, היא דבקות בהשם. אם כך, כל האמצעים, כולל התורה הקדושה, היא אמצעי. זה נכון שכדאי לאדם להגביר את ידיעותיו בתורה, אבל כאמצעי ולא כמטרה. כי ראינו גם, לצערנו הרב, יהודים שיכלו להיות יהודים טובים יותר, שלמדו באוניברסיטאות וידעו הרבה תורה חיצונית, אבל זה לא גרם להם להיות יהודים יותר טובים. וודאי לנו שיש הבדל גדול, למשל אם מכונה תלמד את התורה או אדם ילמד את התורה. וכל שכן אם באותה הסתכלות, באיזה צורה אתה, כל אחד מאיתנו ילמד את התורה. האם הוא ללמוד אותה כדי להידבק בבורא או כדי להשיג עוד ידיעות? על כן, כשאדם מחפש רב, אז הוא צריך לחפש רב שילמד אותו לפעול את הפעולות הנכונות, שיקשרו אותו לכוונות האמיתיות, למה שמעבר למקרים עצמם. רב חייב להיות רב רוחני ולא רב טכני. והוא חייב להיות מבין לנפש האדם. אם הוא לא מבין לנפש האדם שרוצה להתקשר לבורא, הוא לא יכול להיות רב אמיתי. רב לא חייב לדעת את כל החומר.
הלימודי. טוב שידע. אבל הוא לא חייב. אבל הוא כן חייב להבין את נפש האדם. ואם הוא לא מבין את נפש האדם, שם הוא מתבלבל. והוא לא יודע לקשר את הנפש הזו לבוראה, אז הוא לא רב אמיתי. כתוב שכאשר תלמיד גולה, גולה רבו עמו. מהי הגלות של התלמיד? אם התלמיד גולה, זאת אומרת שהתפיסה שלו את הרב היא כבר שונה. ומה קורה עם הרב? זה לא השאלה בכלל. יכול להיות שהרב יעמוד באותו מקום. וזה דומה לקשר שלנו עם הבורא. השאלה איך אנחנו תופסים את נקודת הבורא שלנו. האם תפיסת הבורא שלנו היא תפיסה לפי מה שאנחנו רוצים ממנו, או באמת לפי איך שמצוי בבורא. לקבל רב, גם רב פנימי, זה דבר מאוד קשה. לא פעם אנו אומרים לעצמנו, מהיום אני אלך לפי צורת המחשבה הזאת, לפי דרך ההסתכלות הזו, וזה הרב הפנימי שלי, שמעכשיו הוא ינחה אותי מה נכון ומה לא נכון בחיים. ולא פעם אנחנו מוצאים את עצמנו במקום אחר לגמרי. כאשר אומרים לנו, או אנחנו אומרים לעצמנו, שאנחנו פוגשים את עצמנו, שאנחנו לא הולכים לפי מה שקבענו לעצמנו כנקודת הנחיה פרטית, שאף אחד לא יודע אותה. אנחנו ממציאים לעצמנו תירוצים. למה לא ללכת בנקודה הזאת? למרות שאנחנו יודעים שצריך ללכת בנקודה הזאת. אבל יש הרבה תירוצים. כאשר אנחנו רואים את זה על מישהו אחר, אנחנו אומרים, איך הוא עושה כזה דבר? איך הוא לא רואה? ואחר כך כשזה מגיע אלינו, אנחנו אומרים, נכון, אני ראיתי את זה גם אצל החבר ההוא, אבל אצלי זה משהו שונה, זה לא בדיוק אותו דבר. לבחור רב צריכה להיות מחויבות, זה צריך להיות אחרי שבוחרים למעלה מהדעת. האם זה לא מסוכן? לבחור רב בצורה כזאת וללכת למעלה מהדעת? בטח שזה מסוכן. שמענו על הרבה רבנים שעשו הרבה טעויות, לא תמיד בכוונה. אבל גם בכוונה. אז איך בן אדם ידע? הוא לא ממש ידע. הוא רק צריך לשים לעצמו גבולות ברורים לפני שהוא לוקח רב, ובמסגרת הזאת כן לפעול למעלה מהאדם. בשביל מה בן אדם בכלל צריך לקחת רב? הוא צריך לקחת רב כי האדם הוא חשוד כשופט בעיני עצמו. כאשר אדם שופט כל הזמן לבד, אז יכול להיות שהוא יהיה שופט שמקבל שוחד מהרצון שלו לקבל לעצמו. התבוננות השבועית, מטרת ההתבוננות, ללמוד לבחור רב. א', כל אדם יבחר חבר אחר שיקבל ממנו הנחיה לדבר מסוים אחד, וינחה אותו למעלה מדעתו. הדבר צריך להיות לא דבר מחייב. למשל, מה לאכול באותו יום? באיזה שעות לשתות? מתי לישון? את הדברים הטכניים הפשוטים. ושינסה לעמוד ב'
כל אדם ירשום את ההוראות מאותו רב חבר שעשה לו, אני מזכיר, זה חייב להיות לדברים לא משמעותיים כל כך. לא, שלא ישנו, שלא יגיד לו אם להתגרש מאשתו באותו שבוע או לא. דברים לא משמעותיים, אם הוא יוכל יותר או יוכל פחות לא יקרה כלום. זה יעשה 3 ימים. ביום רביעי יבחר לעצמו רעיון שהוא חייב ללכת אחריו, והוא זה שצריך להנחות אותו בחיים. ויכריח את עצמו לפעול על פי הרעיון הזה, יהיה מה שיהיה. ירשום לעצמו כל פעם שלא הצליח לעבור, שלא הצליח לעמוד בהחלטה הקודמת שלו. דוגמה לדברים שצריכים להנחות אותנו בחיים, לא צריכים להיות את הדברים הגדולים. למשל, ב3 ימים האלה אני עומד תמיד בזמן. זה מנחה אותי. או ב3 ימים האלה אני תמיד מדבר לאט. או תמיד אני מדבר בשקט, אף פעם לא בקול רם. או תמיד אני מדבר באופן חיובי ואף פעם לא בצורה שלילית. אני תמיד מדבר בגוף שלישי ולא בגוף ראשון. משהו שינחה אותך ותתנהג דרכו. אנחנו חייבים לאחר מכן לנסות, תוך כדי התרגיל, לפגוש 2 דברים. א', לראות את ההבדל בתחושה בין שלקחתי משהו חיצוני לי לבין מה שלקחתי משהו פנימי, איפה זייפתי יותר. ודבר שני, לראות את ההבדל בין דבר לא משמעותי לי לבין דבר שהוא יותר משמעותי בהתנהלות שלי בחיים.